סודן בא לדבר איתי, הוא בא לומר, תקשיב, אני one shot עכשיו, יש לך הזדמנות עכשיו לקחת אותי במקום קפון. הרי ברוך השם מירי ומעיין זה הסכנה הכי גדולה שלכם. אני יודע שיש הסכנה הכי גדולה, אני לא בטוח שאתה הפרטנר. למה אנחנו זקוקים לו? זה מה שאמרתי לו, למה אני זקוק לך? הברית שלי אמיתית היא לידר ושרון. כל השאר זה ברית מזויפת. לצורכי אינטרסים עכשוויים שברור לכולם שאחרי זה תהיה מלחמת עולם. אבל אני אקדים תרופה למכה. אני כן באסטרטגיה של הפתעה, בכל זאת נסות לעשות את זה הפתעה. הייתי מדיח את מירית. כי זה... או שאת מסתכלת על הסוף, או שלא. אני מסתכלת על הסוף, אם מסתכלים על הסוף זה רק מירית. אבל יש עוד צעד עד לסוף. לא, אני חושבת שזה מוקדם מדי. אתה יודע למה? תגידי לי מה ההבדל בין היום לבין הדחה הבאה. מה ההבדל? תסבירי לי מה ההבדל. אבל היום זה לא צעד חכם לעשות את זה. אני גם חושבת. היום לא עושים את זה. השפקס הלחיות לא מספיק חכמות. הן חושבות שקודם כל צריך לנקות את השולחן פה עכשיו, ואחרי זה נשאר 6 אנשים, נלחם 3 מול 3. זה אסטרטגיה מוטעית. כשתגיעי לשלב שאת רוצה להדיח את מירי, יהיה לך קשה, ויכול להיות שזה יהפוך נגדך גם כן, בסופו של דבר. כי מירי תעשה את הכל שאת תותחי. אני מתכוון להפתיע את מירי כבר בהדחה הבאה. עכשיו, אם אנחנו לא נעשה את המהלך כמו שעשינו לאיתי, כמו שעשינו לטל, ביחד, לא נעשה עכשיו למירית את זה, לפני שהיא חושבת על זה, או זה מפתיע ומבריק פה כמו שאת אוהבת, אני יודע שאת אוהבת את זה, אם לא נעשה את זה, היא תשיג אותנו. אני חושבת ששפקס כרגע בסוג של שיגעון גדלות של המשחק. הוא קצת חושב שהוא מנהל פה את כל העניינים על האי. קצת קשה לי עם התככים והמזימות שלו, אבל אני בן אדם הגיוני. עכשיו לוותר? אני לא רוצה לוותר, אני מאוד חושבת שצריך לעשות צעד לפניהם, זה ברור לי. אני רק לא בטוחה שהצעד לפניהם הוא היום, אני צריכה לחשוב על זה. אני שפקס בצד אחד, נורא לא אכפת לו לשרוף את כולם ולשחק את המשחק. המהלך הבא שלך בלאו הכי זה מירי. ומצד שני, שרון קשובה למה שהוא אומר ומוכנה לעשות את זה מבלי לשים את הרגשות שלה בכלל בעניין. ואני שונה מהם. אני צריכה לעכל את זה, אני יודעת... רגע, שנייה. אני יודעת שזה הצעד הבא. ואני לא רובוט כמוכם וקרה ומחושבת, אני צריכה גם לעכל את זה ולהכין. למה את עושה לנו רובוט וקרה? לא, בסדר, אתם כן, מה, ברור, טק, טק, טק. אצלי הדברים פועלים אחר, אני לא רוצה להתנצל על זה. ממש לא, מה הקשר? מה הקשר? לא קשור, שרון, לא צריך את זה. אף אחד לא יגיד לי קרת לב רובוט, וינהל את המשחק בדיוק כמוני. ההתייפייפות הזאת לא ישתוק לה יותר. לראות איפה אנחנו יכולים להיות מנהל גשם.
זה הכי מעניין. רגע. אתה רוצה שאני אבנה פה את הבון? אתה רוצה שאני אבנה את הקיר, אחי? אתה רוצה שאני אעשה לנו קיר כאילו בינתיים? שאלה זה... בוא נשב, כנס איתי רגע. בוא. שנינו יושבים ככה. לא יושבים. כנס רגע. זה שממש גשם. זה להפוס, ואז אנחנו כזה ככה נתחסים. יש עוד פה איזה משהו. כן, אנחנו רגע, שנייה, כנס עוד. ואז אנחנו חושבים... מישהו יותר קצת, אחי. אוקיי, יושבים כזה ככה. אוקיי, זה מצב אחד. מצב שני זה שכיבה. שוכבים. אני נשכב כאן, אתה נשכב פה, פשוט הראשים שלנו בפנים. אוקיי. הדבר שממנו פחדו הכי הרבה חברי סמסמה, הינו העובדה שדן יכול לקחת רמז אחד קטן, ולמצוא את הפסלון. ואנחנו לא מוכנים לקחת את הריזיקה הזאת. פה, אני הולך להיות הבאדיגארד הכי מטורף שישמור על דן. אתה תוציא סלעים אתה. דן. שלום דן, שלום בשפקין, ברוכים הבאים למשימת הדוקה. בשפקין, למה הגעת לכאן? נראה לי שלחו אותי להיות הרוטוולר של דן. קיבלת שמירה צמודה. מחמיא לי מאוד שהשבט כל כך מפחד, שהוא שולח את הבחור הכי חזק בשבט, בשב קולס, להתמודד מולי, ובוא נראה, חזק ינצח. יפה מאוד, זאת הרוח חברים, ניגש למשימה. במשימת הדוקרב שלפניכם תצטרכו לסמוך על חוש המישוש וחוש השמיעה, כי העיניים שלכם יהיו מכוסות. שימו לב, מיד תיכנסו שניכם לזירה כשהעיניים שלכם מכוסות. בגף של כל אחד מכם מחוברת רצועה. ברגע שאתן את האות, תנסו לנתק את הרצועה של היריב. כדי שתוכלו לשמוע אחד את השני, לכל אחד מכם יהיו מחוברים פעמונים גם בידיים, גם ברגליים. עבור כל רצועה שתנתקו, תזכו בנקודה אחת. המתמודד הראשון שיגיע ל5 נקודות, ינצח בדו-קרב ויקבל את זכות הבחירה. בין פרס לבין רמז על מיקומו של פסלון החסינות. תחזיקו חזק, כי הנה הפרס. יואי, תגידי עם כדורי בשר. כן, זה הרבה, זה טעים משם. עכשיו אתה מריח? אפשר להריח לרמז? אין לו ריח. יש לו כוח הרי. דן, בשפקין, זאת הדילמה. פרס או רמז על מיקומו של הפסלון. אבל קודם, שיהיה מנצח בדו-קרב, אז בואו נתחיל. אוקיי, בשפקין, דן, בכל פעם שתנתקו רצועה, תזכו בנקודה. סיבוב ראשון, מתחיל עכשיו.
בשבקין ודן מנתקים ביחד את הרצועה, ולכן התוצאה היא 1-1. יש לי פה יריב ממש ראוי. מזכיר לכם, המטרה שלכם היא להגיע ל5 נקודות. הראשון שיעשה זאת ינצח בדו-קרב, יקבל את זכות הבחירה. צאו לדרך. ברגע שיש מגע, אז מתחילה אגרסיביות, אז אולי עדיף להיות הראשון שזז. בשבקין מוציא ראשון את הרצועה. 2 לבשבקין, 1 לדן. אנחנו ניגשים לסיבוב נוסף. מוכנים? צאו לדרך. דן, מושך ראשון. 2 לדן, 2 לבשבקין, אנחנו בשוויון. הייתי מופתע שבשבקין לא כזה חזק. הוא נראה כזה סוס קטן, אבל... בשלב הזה כבר הבנתי שפה הכוח שלי הוא לא כזה חשוב. סיבוב נוסף, קחו נשימה, תקשיבו. שוב, שוויון. שניכם שולפים את הרצועות, בדיוק, באותה שנייה. 3 לבשבקין, 3 לדן. סיבוב נוסף. סעו לדרך. שוב, מתחילים סיבוב, מתקרבים. היו רגעים שחששתי. פשוט חששתי. יש מישהו ראוי פה שאני נלחם נגדו. בשבקין מוציא ראשון ועולה ל4-3. בשבקין צריך עוד נקודה כדי לנצח בדו-קרב. דן צריך עוד 2 נקודות. צאו לדרך. שולף ראשון ומשווה את התוצאה ל4-4. וואו. כל החבר'ה שלחו אותי פה כדי לנצח. אם אני עכשיו לא מנצח, פרקן לי את הצורה. אנחנו ניגש לסיבוב המכריע בדו-קרב על הניצחון. פה הלב שלי דופק. חברים מוכנים? צאו לדרך. שבקין ודן מגששים את דרכם באפלה. מחכים לצליל, לתזוזה חזקה מדי של אחד מהם. דן, מנסה, אבל לא מצליח. זה היה קרוב. שוב, בשבקין ודן במגע, מי יוציא ראשון? בשבקין, מושך ראשון.
אלקין, זה שלך. תודה רבה. שיהיה לך בהצלחה. את הלילה הקרוב תעשו כאן, על אי הגלות, רחוק מהשבט שלכם. נראה לי שאתם תסתדרו, שיהיה לכם בהצלחה. לילה טוב, אנחנו נתראה מחר. לילה טוב. יאללה, עם הכיפה המלח זה היה פשוט אורז בית. אני לא מפרגן לך, שלך. תודה אחי, גם אני מפרגן. לא, כאילו כיף, העונה הזאת, כאילו, אתה לוקח את כל המשימות וזה, זה כיף. כל הפואנט הזה לסיים, אחי, אני כן רוצה באמת, כאילו, כי בא לי להיות ככה, אתה יודע, לקראת הסוף. אני ובשב כן מאוד התחברנו, פשוט משתמש בקסמים שלי. אני מגלה שבכלל אני לא צריך פה להפעיל יותר מדי אסטרטגיה, אני פשוט צריך להיות נורא נחמד. כי קשה מאוד פה לעשות הדחות של אנשים שנעים לך להיות איתם. לא, אבל הולכים לישון? יאללה. לילה טוב, אחי. הלכתי לישון. פתאום בשב במהירות. דן, אחי, קוף. בהיסטריה. פשוט היה היסטרי לחלוטין. הנה. בוא. אני רואה נחש ענק. איזה פחד, יאללה, איזה גודל. הנחש זה קוראים וואלה. הנחש מאוד מסוכן, ארסי, שאם הוא מקיש אותך, יש לך 8 שניות לחיות. הוא עבר אלינו 20 מטר מהלילה שלנו, הוא היה יכול לבוא אלינו להתחמם עלינו. זה לא צחוק, זה אחד הנחשים הכי מסוגלים בעולם. טוב, אני מוריד את הראש. יאללה. קראתי לו את הראש, וסיימנו עם הנחש. אחי, שיהיה לנו לילה טוב. לא, אני לא מפחד ממנו, אני מפחד במשפחה. הוא שרק להם לפני שחתכת אותו, אני שמעתי אותו שורק. אני הולך לישון. אחרי לא יודע כמה זמן, פתאום בשב מעיר אותי עוד פה. עידן, יש בו רעשים. מה קורה פה? הנה זה כזה. טוב, אני לי הגלות יותר לא הולך. עם רמז, בלי רמז, שאנשים אחרים ילכו. תודה רבה, הספיק לי. זה גודל של דבר. אחי, הוא הכי גדול שראיתי. הכי גדול שראיתי בחיים שלי. אחי, כאילו, כל הרצפה פה מלאה בכל הברחשים והדברים הכי מסוכנים. אני לא אתפלא דרך אגב עוד מעט אם יבוא לפה קוף טורף. אפשר לעשות איזה סרט. סיוט באי הגלות. כמה שאני גיבור, הייתי כמו ילדה קטנה עם צמות, קוקיות וסוכריה בפה ברוב פחד. זה כבר אחי, תקשיב, אני כוח הלילה הזאת. אנחנו גם באמצע, נראה לי, אנחנו בתוך איזו אוטוסטרדה. שמת לב? באמצע אוטוסטרדה של זוחלים. לא, רק עמק, אני רוצה לישון, לא מעניין אותי כלום. גם אם עכשיו יושן, תקפיות וואלה, אחי. אז שלי. הוא ברור לי. אנחנו צריכים לקבל החלטה, אנחנו, ולהביא את ההחלטה הזאת לשלישייה שלהם, ולקבל החלטה משותפת,
אבל זה שיש לך אינטואיציה לא טובה לגבי עידן. גם לי יש אינטואיציה לא טובה לגבי קפון, מתחילת המשחק. אבל הוא לא יכול להזיק כרגע. למירית משום מה מאוד מאוד חשוב שקפון יהיה המודח הבא. אני מבינה מאוד מאיזה מקום מירית מגיעה. מירית מגיעה ממקום של אינטואיציה. קפון הוא לא טיפוס אמין, גם בעיניי. אבל כרגע יש אנשים שהרבה יותר חשוב להדיח. סיפורים מטורפים? יאללה. אז בואו נשחק משהו. דן ובשבקין חזרו מאי הגלות עם סיפור מרעיש. מה יש לך שם בפנים? הקרב. הקרב. אני התעוררתי. שומע רעשי. וואלה, עובר. אני ככה. זה חשוב שם. פאקינג. אני רץ לדן. מה להרוג? מה? מה לחתוך? תחתוך! מה לחתוך? תחתוך, והוא מפחד גם? אני לשם. בשבקין הוא חתיכת פחדן. כל החליפת שרירים שלו זה פיקציה, זה חרטה. אל תלך! בשבקין הוא אחד הפחדנים. עשינו! לא, הטופ בארץ זה כאילו קודם כל אנחנו צריכים להזדמנות שלנו לחפש את הפזלון, ודבר שני, צריך לדבר על מה שהפריע לך בבוקר. אתה רוצה לחפש ולהקשיב תוך כדי? כן. תקשיב, מה הרמז שלך אומר? הרמז שלי אומר, ליד העץ המפוצל הונח לו לידי עד שתושיט לו יד. אני יודעת שהרמז הזה ככה לבדו לא יתרום לי יותר מדי, ולכן נאחד את הרמזים ונמצא את הפסלון ונשמור אותו לטובת הברית שלנו. בוא שנייה, תקשיב את הרמז שלי. 60 צעדים מקו החוף, נמצא, עושה מנוף. עכשיו מקו החוף זה יכול להיות קו החוף אל תוך העיר וקו החוף אל חוץ העיר. טוב, אנחנו נעשה את זה. בגלל שאתם משתתפים אותי בכל הרמזים שלכם. ברמזים שלכם. אמרתי לך, אני לא מראה את הרמז של אף אחד. קפון, wake up. ברור לי שיכולתי להמציא איזשהו רמז. אני מעדיפה להגיד שיש לי רמז, ואני לא מעוניין לשתף. בטח לא את קפון. No way. אני רוצה להסביר לכם את הנושא שלי. אין לי בעיה, אני יודעת שקפון נתן לך את המילה שלו, נכון? ואתה נתת לו את המילה. אבל לי, אני לא נתתי לו אף מילה, אבל בשבקין זה אנחנו. לא, ממי, זה לא בהכרח. בשבקין זה אנחנו. בתוך השלישייה שלנו, יש חילוקי דעות לגבי עידן קפון. מעיין ובשבקין יותר סומכים עליו, אני פחות, והוא יודע את זה. דווקא בגלל שהוא יודע את זה, אני יכולה להיות על הכוונת שלו. פשוט לא מעניין אותי, עידן הולך. למה בלחץ שעידן הולך הביתה? ככה, כי אני רוצה להרגיע את מצפוני, כמו שאת היית בלחץ, שיגע ילך הביתה. אבל הוא משאיר את האינטרסים שלנו עד הסוף. לא. זה גם מה שאני לא. חד משמעית, לא. אומר לכם, הנה, לא. אמרתי את דעתי, פעם שעברה הם רצו את גיא גולד, אני אמרתי, סבבה, הוא מציק לכם, הוא מפריע לכם, הוא לא טוב לכם אינטואיטיבית. היום אני חד משמעית אגיד להם שאני רוצה שעידן ילך הביתה. אני אינטואיטיבית לא מרגישה טוב עם עידן. נקודה. אנחנו לא מרגישים טוב עידן. הוא לא מסוכן בעיניי עכשיו, מירית. אין, הוא מסורס. מישהו עוד רוצה להדיח את עידן עכשיו? לא. אני חושב שעידן יכול לחלק אין אף אחד, אבל כי חוץ ממירית, יפה אמרת, כאילו, כי רק אני הכוונת. במועצה הערב הולך להיות מאוד מאוד מובן מראש. בשבקין? מעיין בשבקין, אני ועידן, יחד עם שרון, שפקס ולידר, שזה בערך 80 איש, רוצים להדיח את דן. את דן תמיד רצינו להדיח. אבל צריך לדעת לדן עם פסלון חסינות. נו, זה ברור שזה פיצול. אז חייבים לעשות פיצול. אם דן מוציא פסלון חסינות, איתי הולך הביתה. אם דן לא מוציא פסלון חסינות, אז הוא הולך הביתה. שם פרלמנט. שם מועצת שבט עכשיו. מחליטים עכשיו את מי להדיח. יש הדחה כפולה אולי היום. תמיד אולי. נו, מה זה קשור אליי? אני מדיח אנשים פה. אני מודח, אני לא מדיח.
חוץ מקפון ואביגיל נראה לי, הם כולם שם חושבים שהם כבר גמרו את הסיפור. שזה רק עניין של זמן לתקתק את כולם. זה לא מה שיהיה. אני אדאג שזה לא מה שיהיה. אני אמצא מה לעשות. פשוט לא מבינים מה הם עושים. פשוט לא מבינים. מה? תגידי לי מה את חושבת. כדי שאחר כך הוא יחבור עליהם. מה שהוא יחבור עליהם? טוב, בסדר, מה היה? מירית, תקשיבי, כאלה? כן, כולם טועים ואת צודקת. אני לא אמרתי שכולם טועים ככה את משדרת. אמרתי שאני מרגישה אינטואיטיבית. אתם לא תהיו על הכוונת שלו. ברור לכם? למה לא? ככה, כי הוא יודע שמהיום הראשון של המשחק, אני לא סומכת עליו. אני די התרעמתי על מעיין ובשפקין. אני מרגישה שיש אנשים שפשוט מעדיפים לשבת על הגדר ולא להגיד באמת את מה שהם חושבים, ולכן האש מופנית אליי. אני חושבת שאני סומכת עליו, ואני זאת שהלכתי ואמרתי באמצע המשחק שהוא שקרן. אני חושבת שאת סתם מתעקשת, פשוט בואו נוקיע את עידן ואת איתי, וזהו. להפך, עידן יוכל לעזור לנו, אם נרצה לפצל אותנו. מאיפה? את יודעת שהוא... כי הוא נתן מילה לבשפקין. את יודעת שהוא נתן מילה גם לשפקס. אני יודעת. כן, את יודעת? סבבה. סבבה. את יודעת מה? הולכת איתכם. את יודעת מה? הזלזול שלך ממש מדהים. מה הקשר? זה לא זלזול. את יודעת את זה, זה מה שאת מרגישה, זה מה שאני מרגישה. בואו נלך עם זה. בואו פשוט נלך עם זה, למה את הולכת? אני חושבת שמירית, הפעם הזאת, משחקת בצורה קצת יותר מדי אגרסיבית. קצת יותר מדי גלויה. תשאירי את הפיוז המרוקאי בבית, תשאירי את האגו בבית. ומה שהכי מוזר לי, שדווקא מירית, שלימדה אותי לסתום את הפה ולימדה אותי להיות מאופקת, לא מצליחה. אני עוד לא הבנתי את הקטע שכרגע אנחנו זורמים איתם. ממתי אתה עכשיו הפכת להיות, במרכאות, נשלט על ידי שפקס? זה לא עניין של נשלט, אני פשוט חושב יותר... אנחנו בברית ביחד, אנחנו אמורים להחליט ביחד. אם אנחנו מדברים בשישייה, ואם אני באה ואומרת דברים כאלה, ואתה ומעיין לא מגבים אותי, אז למה לא להגיד, אוקיי חברים, בואו, תנו לנו רגע לבדוק מה מירית רוצה, במקום להגיד, כן, אנחנו מסכימים איתם, מעיין מסכימה איתם. למה? אני מרגישה שבשפקין קצת נוח לו במקום הזה, שיש מישהי שכל החצים מופנים אליה. כי אני לא מרגישה שהוא מגן מספיק עליי. הוא לא מגונה, הוא מאוד רוצה להתקדם, הוא בטירוף כאילו להיות בסדר עם כולם, ואולי לפעמים גם להתייפייף, אבל זו האסטרטגיה שלו. לשתוק זה גם אסטרטגיה. מירית שלחה לנו אימייל. כל חבר שבט מרים את היד ומושך את הכתף בסיבוב חד. למי יש כוח? למי הזרוע נטויה? מי אל השדה יגיע? מי ייפגע? אני חושב שהווטו הזה יכול להכריע את ההדחה הבאה. ואם יש לי וטו, יש לי עוד כוח במשחק. בוקר טוב, שבט סמה סמה, ברוכים הבאים למשימת הווטו. לפני שנתחיל, בשפקין ודן, חזרתם הבוקר מלילה, עלי הגלות. איך עבר הלילה, דן? לילה מטורף. איזשהו צרור של התקלויות עם כל מיני בעלי חיים מפחידים. זה התחיל בנחש ארסי, קוראים לו וואלה וואלה. זה נחש שתוך 8 שניות אתה מסיים את חייך. וואלה? וואלה. וזה המשיך סרטן שהבית שלו היה בגודל של איזה סלע קטן. אחרי זה מצאנו נדל, באמת, בגודל כזה, אני לא ראיתי דבר כזה בחיים שלי. זה היה לא סימפטי. בשפקין, אתה מבין בהתקלויות קצת, לא? התקלות כזאת אני לא מכיר, אני מכיר התקלויות אחרות, אבל כאלה התקלויות אי אפשר, כן? היה באמת מפחיד. אז מה עשית? איך התמודדתם עם זה? חבקנו כפיות כמו ילדות קטנות עם קוקיות. כפיות עם בשפקין, דן? זה כפות. אוקיי, נעבור למשימת הווטו. בשטח שמולכם מפוזרות 10 בובות קש. כל אחד בתורו יבעיר כדור אש וישליך אותו אל עבר הבובות. המטרה שלכם היא להצית את אחת הבובות. במידה ותצליחו, תמשיכו לסיבוב נוסף, במידה ולא, תצאו מהמשחק. המתמודד שיעביר את מספר הבובות הגדול ביותר, ינצח במשימה ויזכה בצמיד הווטו. לי אישית כל הבובות נראו כמו המפלצות מספר הילדים הידוע ארץ יצורי הפרא, יושבות שם ומחכות בציפייה שמישהו ישרוף אותן.
קצת ריחמתי עליהם למעלה. אוקיי, עשינו הגרלה, לכן הסדר הוא מעיין, לידר, ואחר כך אביגיל, כמובן כל היתר בהמשך. אני מזכיר לכם, רק מי שיבעיר בובה ימשיך לשלב נוסף, מי שלא יצא מהמשחק. מעיין זורקת כדור האש, קצר מדי. לא הגעתי אפילו לחצי מהדרך כדי לשרוף תגובת הקש. מעיין יוצאת מהמשימה. כרגע, או בשבקין או מירית, או שפקס והבנות, מישהו חייב להשיג את צמיד הווטו. אסור שהצמיד יגיע לדן. לידר, בבקשה. צריך טכניקה להגיע לבובות, וחשבתי שאם באתי מרקע ספורטיבי, זה אולי יוכל לעזור לי. זורקת זריקה יותר טובה, אבל קצר מדי. אוף, איזה בסה, הפסדתי. תזכיר לי שחברים שלי לא רוצים לשחק איתי מתקות. שאני בסה גרועה בזה. גם לידר יוצאת מהמשימה, ובשלב הזה כל בובות הקש עדיין עומדות על תילן. אביגיל, קדימה. בובות הקש, הן היעד שלך. אביגיל זורקת. הכדור מתגלגל. אביגיל מצליחה להעביר את בובת הקש. והיא הראשונה שעולה לסיבוב הבא. כן מאוד. הייתי שחקנית בייסבול. היית? שנים, בטח. היית פיצ'רית כאילו? כן, הייתי גם פיצ'ר וגם באטר. הנה, סוף סוף זה משתלם לך. אני לא האמנתי שאני רואה את זה. אביגיל מפגיזה. הסתבר שהילדה מפונקת, העדינה, שחקנית בייסבול רצינית מאוד. אוקיי, אביגיל כבר בסיבוב הבא. בואו נראה מי יצטרף אליה. דן, בבקשה. 9 בובות, נותרו שלמות, דן. בזמנך, שגר. דן, מקשיט את הכדור יפה. פגיעה ישירה לדן. יפה מאוד. כל הכבוד. איך אומרים? רק רשת, או במקרה הזה, רק קש. בובה של דן נשרפת לה לרוח החזקה, וגם דן עובר לסיבוב הבא. אסור שדן יקבל את הווטו, כי אנחנו רוצים כמה שיותר לצמצם את הפעילות שלו ואת הכוח שלו. בשבקין, פרוס אותו. בשב קולס. בשב קולס, אנחנו מבקשים. בשב קולס. בשב קלולס. בשב קולס, אני רק מבקש לא לעבור את ההר הזה כאן, כי אולי יש שם איזו משפחה מקומית, חבל. מה זה מזכיר לך? מג ביד? מה יש שם? מזכיר לי בקטבים, רק שאני הייתי בצד השני. סליחה, אבל אני לא כך יודע מה זה בקטבים? בקבוקית תבערה. בקבוקית תבערה, אוקיי. שבקין. בזמנך. רשע אש. רשע אש. זורק זריקה יפה, כדור מתגלגל, קצר מדי, ממש כמה סנטימטרים לפני הבובה. דווקא משימה שאני אמור להיות דווקא עם ידי על העליונה, לא מצליח להשתפר, לא מצליח לשרוף את הבובה. והווטו הזה חשוב. מירית, בזמנך, אש. אש, יש בי ים של אש. כן? איזה שיר מעלה באש, מירית? בליבי בוערת אש. בזמנת לשיר את זה, קדימה. שגרי. קצר מדי. אין אש. אין אש. לא נורא. מירית, יוצאת מהמשימה. קפון, תחבט שלך. זה ממש עושה חשק לקציצות, הדבר הזה. ככה זה שאתם שורדים. רק אוכל בראש. האמת, עשה לי חשק לטעום איזה אחד. רוצה לשרוף אחת, קפון? יאללה, ננסה. קדימה, לך על זה, קפון. היה חשוב לדעת איך להשתמש במוט כדי לנצל את הקשת שבו וליידות את הכדור לטווח רחוק.
שים לב שהכדור יושב למטה. קפון זורק לכיוון של שפקס. הפול, כמעט התנקשת בי. זה יפגע בספסל, כן. עוד שנייה אתה מתנקש בי, בסדר. דווקא היה יכול להיות לא רע אם אחד מהשורדים היה נדלק. היה יכול לחסוך לי הרבה עבודה הערב. גם קפון מחוץ למשימה, ואנחנו מיד ממשיכים. שלישייה האחרונה לסיבוב הזה. שפקס, שרון ואיתי. קדימה. שרון, בזמנך. בתור ילדה לא שיחקתי בבובות, וגם לא התחברתי לזה. ופתאום לראות את הבובות האלה, זה רק עוד יותר גרם לי פשוט להתעצבן ולרצות לשרוף אותם. אוקיי, שרון, להיות או לחדול? להיות, קדימה. אש! שרון זורקת, זריקה טובה, מגיע לבובה לשעבר של אביגיל, אבל לחדול. לחדול, שרון יוצאת מהמשימה. שפקס, אם אתה קולע, אתה ממשיך. מחטיא, אתה בחוץ. בזמנך. אני הפעם מהיר כמו רוח, שקט כמו היער, אכזרי כמו האש, יציב כמו הר, אצילי כמו קיסר. כתובה של שפקס, מדויקת, והבובה. יפה מאוד. זה הבן אדם, ככה הוא מתנהל. אני בטוח שלבן אדם הזה יש הרבה מאוד אויבים. יש סיכוי שאפילו הוא דמיין אותי שם על אחת הבובות. שפקס ממשיך לסיבוב הבא. איתי, בזמנך, קדימה. זה שמקס פגע בבובה עורר אצלי מוטיבציה מאוד חזקה גם כן לפגוע. אם אני אצליח להשתיק אותו במועצה, אני את שלי עשיתי. איתי, זריקה חזקה מאוד, מצוינת, פוגעת! יפה מאוד איתי, מבעיר את בובת הקש. פגעתי לה בכתף, הבובה נדלקה, וזה היה מאוד יפה לראות את זה. אוקיי, אנחנו ממשיכים בסיבוב שאולי יכריע. משימת הווטו, אביגיל, שפקס, איתי ודן, שימו לב. מי שישרוף את אחת הבובות יעבור לסיבוב נוסף. במידה ורק אחד מכם יצליח, הוא יהיה המנצח. אביגיל, קדימה. אביגיל עוברת לעמדת הבייסבול שלה. זה יפה איך שאתה עושה את זה. זריקה טובה, קצרה מדי. אביגיל, עם שלושת חברייך לא יפגעו, תהיה לך הזדמנות נוספת. תצטרך את הנקודה הזו שפקס, בשביל לזכות, תתרכז. זמנך לך על זה. שפקס זורק ממש מתחת לבובת הקש. אתה מתקרב שפקס, אבל אם בסיבוב הזה איתי או דן הצליחו לשרוף בובה אחת, הם יוכלו לנצח את המשימה. דווקא שני האנשים שעל הכוונת יכולים לזכות בצמיד הווטו. אני לא יודעת איך, אבל מה שבטוח... דן יוכל לנצח את משימת הווטו אם יבעיר עכשיו את אחת מבובות הקש. אבל במידה והוא לא יצליח, ארבעתכם תיגשו לסיבוב נוסף. קדימה דן. דן מקשיב.
את ההצבעה. רווח לי שהצמיד אצל דן ולא אצל מישהו אחר. מאוד מאוד קיוויתי שזה יעזור לנו לעבור את מועצת השבט בשלום. שבט סמסמה, כולכם מלבד בשפקי. תהיו הערב בסכנת הדחה. השעות הקרובות הן גורליות לאחד מכם. עשו את הכל כדי להישאר במשחק. אנחנו נתראה מאוחר יותר, קחו את הדגל, חזרו למחנה. דן זכה בצמיד הווטו, לי זה לא כל כך שינה, כי עדיין יש לנו רוב מספיק גדול, שגם אם דן יחסום את אחד מהחברים להצביע הערב, נדיח אותו מהמשחק. כרגע המצב הוא ששרון זה די בידיים שלה, אם אני אתקדם פה במשחק או לא. במשחק, שזה מתקשר לדן ולמשחק, היא לא טובה. אני רק בעד מהלך רציני. זה לא מהלך, אני לא הבנתי. אז זה מהלך. אני כבר אומרת לך. חבל. אתה יודע, בסוף היום אני חי עם האמת שלי. צריך להדיח אותי. שמע, אני לא אשים את הפתק שלך, אבל זה מספייף קצת. אני אישית לא אכתוב את השם, אבל... טוב שאתה אומרת לי. נתחיל לעבוד לכיוונים אחרים. סבבה. זה חי במשחק, מה את אומרת לי? טעות. זה... תשמע, זה עכשיו שתצא גדול להגיד דבר כזה, וזה בסדר, אבל זו פעם האמת שלי מול האמת שלך. לא, אני אגיד לך עכשיו, אני אגיד לך, כאילו להיות... לא, שנייה, תן לי עכשיו להגיד. מישהו בא במקום כאילו טוב, ואומר לך, שמע, אני לא רוצה, אני מסתכל לך בעיניים ולא מתכוון לשחק את המשחק הזה, ואתה בתגובה אומר לי, משחק את משחק. אז אחד, כל מה שהרגשתי עד עכשיו, אז זה כבר כאילו, אני עכשיו מרגישה מה זה טוב, והלוואי שתלך הביתה. ושתיים, זה באמת משחק, אז כאילו, יאללה, באתי עם שרון עכשיו. למה לי שאתם הולכים להדיח אותי? אמר לי, אני לא אשים את הפתק שלך, אבל הולכים להדיח אותך. כאילו היא באה, אני הליידי באה להכין אותי. עכשיו, סבבה, מאוד מעריך שרון, תודה רבה. עכשיו בוא נתקדם. תשמע, אני רואה מה שהולכים לעשות עכשיו במערכת דוגרי, תקשיב.
זה פשוט התאבדות. עכשיו זה הזמן לעשות מהלך, אין לי זמן אחר. קיבלתי את הווטו, יצא ככה. זה המומנטום עכשיו. נחמד שדן מנו צריך אותי. אני מבין שהוא במצוקה, הוא צריך אותי. ואני מכבד אותו, ואני גם חושד בו. מה שנקרא כבדהו וחשדהו. אני לא יכול לעשות את זה. למה אני לא יכול לעשות את זה? לא בגלל שאני לא אוהב אותך, אני באמת מחבב אותך בתור בן אדם, ואם תרצה, אין לי הרבה זמן לחברים בארץ, אבל אתה תהיה חבר שלי בארץ. אם אני אעשה מהלך מאחור הגב שלהם, של שרון ולידר כרגע, להתחבר איתך, הם יגידו, בואנה, הם פשוט יעזבו אותי. אם הם יעזבו אותי, יכול להיות שאני מודח הבא. אני לא יכול להסתכן במהלך כזה. אני לא יכול להחליף אותך בלידר ושרון. אל תחליף. של זה להחליף. תביא אותם, בוא נדבר ארבעתהם. הם לא יסכימו, חבל על הכוח. חבל על הזמן? כן, חבל על הזמן. איפה זה איתי? אתם מרתקים אותי לגמרי, אני בכלל לבד. איתי הוא אידיוט. אז תעיפו. איתי אומר, מה באיתי? אז למה אני לפני איתי? אז אתה יודע מה, זה לא כל כך משהו. איתי הוא גם ככה בחלש. שנינו לא יכולים להתקדם במשחק הזה. ביי. זה האופציה היחידה. אין אופציה אחרת. אני מצביע קפון, אני מדבר אותו למעיין. זה הדרך היחידה שאני אצל את עצמי. אני גם צריך להצביע לקפון? חופה? יש אנשים ש... סגור, אני אז גם, אני איתך. סגור. אני ממש לא רוצה שתלך מפה, אתה יודע את זה. שיהיה לנו בהצלחה. הברית עם איתי הייתה אמיתית, שנינו הגענו לתחנה האחרונה, וצריך שבן אדם אחד ירד, השני ינסה איכשהו להישאר. ואיתי אין לו שום סיכוי להתקדם עוד במשחק הזה. בלעדיי פה אין לו שום סיכוי. ערב טוב, שבט סמה סמה, ברוכים הבאים למועצת השבט. זה הזמן לקרוא לחבר המושבעים לכאן. לטל אנגלנדר, מרינה וגיא, המודח האחרון. אני מזכיר לכם, למושבעים יהיה חלק חשוב בהחלטה מי מכם יהיה השורד האחרון. שבט סמה סמה, במועצה האחרונה, הכל צף על פני השטח. יחסי הכוחות ביניכם. מי נמצא באיזו ברית? הכעסים האישיים, הכל התפרץ. אז נכון לעכשיו, לכאורה, הכל פתוח וגלוי. האומנם? בוא דן, תפרט אתה. לא הכל פתוח וגלוי. ברורות בריתות כלליות, אבל יש כמה משתנים שאני באופן אישי עלינו סגור עליהם. זה מה שיפה, כי אותו אנחנו פשוט לא רוצים לשתף, כל השאר... תשתפו, נו. מסקרן. יש אנשים שלא בבריתות, אז הם לא צריכים לדעת יותר מדי דברים. כאילו שאתה יודע אם מעיין ומירית ידיחו אותך? אין לי מושג. בסדר. מישהו יודע, יש איפשהו תשובה לשאלה הזאת. קיימת. דן, אולי לך יש את התשובה. לפי איך שאני רואה את הדברים, אז המהלכים הצפויים פה זה שיותחו שני גברים. אני כנראה אחד מהם, ואז יהיו פה 5 בנות. בשבקין, ברגע שלא תזכה בחסינות, אתה תהיה הראשון ללכת הביתה. אחרי זה הדברים קצת השתנו, תהיה פה דינמיקה חדשה, ועם הדינמיקה החדשה גם שפקס ימצא את עצמו הולך הביתה, ודווקא זה יהיה באיזה קטע מגניב, כי אני אמרתי, נו, בנות שיקחו פיקוד, והבנות מקשיבות, והם יקחו פיקוד. זהו, בדיוק חשבתי על זה. לא, אני אומר, אני חושב שזה... הבנות כאן שולטות לפי מה שאתה אומר. איזה מזל של דן אבל מייעץ את הדברים האלה, הוא אמר לקחת פיקוד, אנחנו לוקחות פיקוד. עכשיו יצאת ברית בנות, אולי ניקח גם את זה. נו, אני יודע, אני אתן לך מצאות. גם אכן כאילו פה שהוא מערער פה מכל הכיוונים. ברור, נכון, זה התפקיד שלו. אני רוצה להגיד... אין לי שום תפקיד אחר, זה התפקיד שלו. דן מציע ברית בנות, שתשלוט במשחק,
ותגיד שלום לכל הגברים. מה דעתך על זה, אביגיל? ברית בנות זה דבר שלי קצת קשה להאמין בו. למה את לא מאמינה בברית בנות? כי בנות... הם פייסטי, הם כאילו בחיים לא מסתדרות אחת עם השנייה. כאילו בסוף מישהי תנסה לעקור את העיניים של השנייה. משהו רע יקרה אם נשאר רק בנות בשבט. אבל כאן זה נראה מאוד הרמוני. לא, זה רק נראה ככה. מירית, ברית בנות זה משהו שנראה לך שיכול לקרות כאן? זה נכון מה שאביגיל אומרת, שלנשים הרבה יותר קשה להסתדר ביחד מאשר לגברים. יש נשיא שחור בארצות הברית. ברצינות, קצת אידיאלי. יש נשיא שחור בארצות הברית, אולי תעשו ברית בנות בהסתדרות ישראל. אני ממש אוהבת את הגישה שלו, זה תמיד כזה להציס פה את העניינים, לחייך, לסתור את עצמו. זה באמת סוג של גאונות. את אוהבת את זה. לגמרי. זה מדרבן פה את כולנו, אולי באמת לקח את העצה שלו בנות, קומו, התאחדנה. יאללה, תעשו משהו, זה מעניין. אתה אומר שהדרך שלהן לגמר תהיה קלה יותר אם הן יהיו בברית. בוודאות. אני חושב שההצעה שלי, אומנם היא באה ממני, אבל היא מדהימה. שרון, תעני לי את. האם יכולה להיות ברית נשית? עזבי, דן או לא דן עכשיו? לא, נקודה. למה לא? לא. כי הגענו עם בריתות. אף אחד פה לא ידיח את בשבקין כדי שאנחנו נתאחד כולם. אבל האם באיזשהו שלב במשחק הזה לא שוברים בריתות בשביל להתקדם? לא בשלבים האלה ולא בחברויות האלה שנוצרו. לא. לפחות אני לא. אז אולי זה גם תמים מבחינתי להגיד את זה, אבל אני לא אבגוד בברית שלי. לידר, שרון ואת התחלתם את המשחק עם יחסים מאוד קרובים. זה עדיין ככה? אני עדיין רואה בשרון מאוד חברה טובה שלי. שרון ואני מאוד מאוד שונות. אני קצת פועלת יותר מהרגש, ושרון הרבה פעמים יותר מהראש, וזה יתאזן. אבל לאחרונה היחסים אותו דבר? לאחרונה, אני התחברתי יותר לאנשים. שרון התחברה לאנשים אחרים. נוצר ריחוק שהוא... אין מה לעשות, זה ריחוק. התחברנו, נכנסנו לתוך איחוד, אני יכולה לומר לך שזה ממש חרה לנו המקום הזה שהתרחקנו. שרון, אני אשאל אותך שאלה. קשה. שלושתכם נמצאים במועצה האחרונה. שפקס, לידר ואת. יש מקום לשניים בגמר. כן. מי הולך הביתה? לדעתך? לדעתי? אבל זה לא פייר מה שקורה פה. את לא חייבת לענות. אוקיי. לא חייבת לענות. כי זה לא פייר מה שקורה פה. אם אני אענה, אז באיזשהו מקום אני... בחירה שלך. אז אני מעדיפה לא לענות.
לי לבד, אז די ברור מי היה מסתדר ומי לא. והאדם לא נקף אצבע מהרגע שהוא נכנס למשחק. זה לא חייב להיות שאני מדליק את המדורה. אתה לא עושה כלום במחנה חוץ מלדבר. לא דיברתי על אש ולא דיברתי על זה. זה תמשיך לעשות עד שתלך הביתה. דן, תגיד, זה נכון ששפקס לא נוקף אצבע במחנה? בשלבים האלה של המשחק, זה בכלל לא רלוונטי מי תורם במחנות, לא תורם במחנות, זה מי אכפת בכלל. היא באמת לא רלוונטית, אמרתי את זה בתגובה לזה שהוא אמר שהוא דואג פה לכולם. אז אמרתי... אני אומר את זה מבחינת... זה לא מציס גם כלום, גם אם כולם ידעו ששפקס או מישהו אחר לא עושה כלום... לא, זה לא קשור בכלל מה שאתה אומר, בכלל באופן כללי. זה לא מעניין פה לדעתי אף אחד מחברי השם. אוקיי, קפון. כן. אז באמת שפקס שולט בשבט, כמו שאומר איתי? שפקס, אם הוא היה כזה טיפוס שלילי, אני לא מאמין שהוא היה מגיע כל כך רחוק. הוא היה מצליח להתחבר לשלשה של איי הפנינה. אני חושב שהוא יותר כריזמטי מדומיננטי. אני חושב ששפקס זה דמות, זה דמות מגניבה, וצריך כאלה אנשים. זה אנשים שכיף לשבת איתם, כי כל שנייה הוא עושה משהו אחר, והוא מפרה את הדמיון, וכיף ומצחיק. שרון, את נורא רוצה לדבר, בבקשה. כן, אני רוצה לחזק פה את שפקס. אחרי כל ההתחות האלה, כולם פה עושים לו כאן, הורגים אותו ועם רצח אופי כל הזמן. כולם מנתחים אותו דווקא פה, חוץ ממני. ולדעתי, כן, הוא בן אדם חזק שהוא ככה מצליח לשמור על סוג של פסון ולענות בהיגיון. אני לא שומעת פה בכל המועצות האלה סוג של איומים או... רק היום הוא קרא לי בשמות של לוזר, חלש ואיש חסר חלומות, ואמר לי שתראה איפה אני נמצא ומה השגתי בחיים שלי ותראה אותך. שדרך אגב, תסתכלו על כולכם, כולכם בערך בגיל שלי וכולכם בערך במעמד שלי, פלוס מינוס, אז זה גם מה שהוא חושב עליכם בסך הכל. אוקיי, שבט סמסמה, רגע לפני שניגש להצבעה. בשבקין, שרשרת החסינות על צווארך, אם אתה רוצה להעניק אותה לאחד מחברי השבט. זה הזמן. חיים אותי. משאיר. דן, צמיד הווטו. כן. מי אתה מעניק אותו? מי לא ייגש להצביע הערב? אני אתן לה ליצנית. את הצמיד. מעיין, לא תיגש להצביע הערב? שבט סמסמה. זה הזמן להצביע. שפקס, אתה ראשון. דן ידידי, האמת שהתחבבת עליי מאוד. אני אוהב את הווינריות שלך, אני אוהב את המשחק שלך, אבל תדע ששפקס תמיד מנצח במערכה השלמה. מקווה שהפעם זה סופי. זהו, אתה או דן כנראה היום. ואחרי כל ההתחנפנויות שלך הערב, אז אני אפילו שלם עם זה. מצטער. היה לי העונג לשחק עם שחקן מעולה כמוך. המון בהצלחה. סיימתם להצביע, ניגש לתוצאות. אוקיי, מרגע שקראת התוצאות, ההחלטה היא סופית. המתמודד שיקבל את מירב הקולות יודח והתבקש לעזוב את האי.
המודח התשיעי עדיין לא ידע. שוויון. מה כן אוהב אותך? 4 קולות לאיתי, 4 קולות לדן. אנחנו ניגש למבחן האש. איתי ודן, הראשון מביניכם שהצליח להעביר אש, יישאר במשחק. המפסיד יהיה המודח השמיני של הישרדות אוהדים נגד שורדים. אנחנו ניגש למבחן האש. איתי ודן, הראשון מביניכם שהצליח להעביר אש, יישאר במשחק. המפסיד יהיה המודח השמיני של הישרדות אוהדים נגד שורדים. ניסיונות ראשונים להעביר אש. זהו רגע מאוד דרמטי עבור שניהם. המנצח נשאר, המפסיד מודח מהמשחק. דן מנסה לאט לאט להגדיל את האש. איתי לא מפסיק לעבוד. הלהבה חזקה אצל דן. איתי ממשיך לנסות. האש צריכה לשרוף את החבל. אש טובה אצל דן, אבל עדיין... איתי, קח את הלפיד וגש אליי. חבר'ה חזרתי. איתי, מבחן האש הוא שקבע, אתה מודח מהמשחק. איתי, אתה מצטרף לחבר המושבעים, הופך להיות המושבע הרביעי. להתראות. שבט סמה. למרות שלכאורה הנחתם את כל הקלפים על השולחן, רב הנסתר על הגלוי. קחו את הלפידים, חזרו למחנה. לילה טוב. בפרק הבא של הישרדות, עוגת שוקולד חמה. אני לא מאמינה. אני רוצה לקנות את זה. עוגה חבל על הזמן. 100 פזוס. 500. 600. נמכר לשפקס. בבריאות מותק. נירית, היה לך מאוד מאוד חשוב העוגה היא. זה הדבר היחידי שהיא רצתה. הוא ידע שאני בחורה למתוק, הוא ידע שאני רוצה מתוק. גם אכלת לפני יומיים ארוחת בוקר של עליי. שלא קיבלו עוגה, אוי ואבוי. מבחינתי הוא סימן את עצמו אצלי, חבל לו על הזמן. וואי, חבל על הזמן. נירית, בגלל עוגה, הוא עושה את הכל בשביל להדיח אותה. שרק תביני מה אתה מתעסק פה. יש עם נירית לא באת לטוב על איזו עוגה, והם רוצים להעיף אותך כבר עכשיו. עצוב לי שהקונצנזוס בשבט היה לקבל את ההתנהלות הבוטה והאלימה של בן אדם כל כך רדוד ונחות כמו מקס. עדיין התפקיד שלי לא הסתיים פה, אני מקווה שאני אהיה מושבע שנותן את הטון, אני מקווה שאני אעזור לדן מהצד. מכל מי שנשאר במשחק הוא הבן אדם היחיד שראוי להיות השורד האחרון. לא חשבתי שאני אשים את הפתק שלך, אני אנסה להתקדם כמה שאני אוכל בשביל שנינו. דן הוא בן אדם אמיתי, מאוד מקווה לראות אותו בגמר, אני חושב שהוא בן אדם שמגיע לו.